שבת שלום לכל מכינת איתן היקרים, בוגרים, חניכים ועתידים. אנחנו נמצאים השבת פרשת נשוא, ועם ישראל בעצם חוגג למעשה את חנוכת המזבח. עם ישראל מקריב 12 קורבנות, כל נשיא, כל שבט אחראי על הקורבן שלו. והשאלה הגדולה היא, למה מפורט בתורה כל קורבן של כל נשיא? הרי כל קורבן, כל נשיא, מביא למעשה אותו קורבן. אז איך זה שהתורה מרחיבה כל כך הרבה על כל קורבן שהייתה כותבת 12 נשיאים, מביאים את הקורבן הזה והזה, וסוגרת סיפור, אבל לא, כל נשיא מקבל את הפירוט של הקורבן, קורבנו, קראת כסף אחת, 30-100 משקלה, וכו' וכו' וכו'. זה פירוט מיותר לכאורה. בעצם חברים, זה בא ללמד אותנו, גם שזה נראה שהם מקריבים כביכול אותו קורבן, בגלל שזה אישיות אחרת, בגלל שזה בן אדם אחר, זה עולם ומלואו, וזה מציאות אחרת לגמרי. כל אחד נותן את התו שלו במציאות, את הניגון שלו, את המיוחדות שלו, לכל עשב ועשב, שירה מיוחדת משלו. גם שזה נראה אותו דבר, אבל לא, זה מיוחד ושונה על פי כל בן אדם. כל אדם הוא מיוחד, כל אחד איפשהו יש לו מה לתת. רנה דקארט, פילוסוף גדול, הוא אמר, אני נושם, משמע, אני קיים. ואני אומר לכם, רבותיי, אני קיים, משמע, אני חשוב. כל אחד חשוב איפשהו, אוהבים אתכם מאוד, תתנו את האור שלכם ואת השמחה שלכם בכל מקום, שיהיה לכם אחלה של שבת ואחלה של שבוע אחריו. אוהבים אתכם ונתראה בקרוב במכינה.